מה נשמע יפים שלי? מה קורה ג'מה? טוב חברים, שבוע טוב, כמו שאתם רואים, זה התחילת שבוע שלנו. הילדים החמודים האלה, המתוקים האלה, משוועים לתקווה, מתחילים להתייאש, ההורים שלהם נכנסים לפאניקה, למה הרופאים שמטפלים בהם במחלה שלהם, מחלת הסרטן, החליטו לעשות שביתה. קטונתי מלהעביר ביקורת על הרופאים, כמו שאתם רואים, זה לא פרצוף של רופא. כבודם במקום המונח, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד. רופא שמטפל בחולי סרטן ומפסיק את הטיפול כי הוא עושה שביתה, צריך לשים את המפתחות וללכת הביתה. עוד כסף, פחות שעות, את החולה זה לא אמור לעניין. איך אתה בתור רופא רוצה שהחולה שלך ישמור על אופטימיות כשהוא חולה במחלה ארורה, בזמן שאתה שובר את הכלים והולך הביתה כי אתה סובל ממחלת האגורה? עוד כסף, מה, אני לא מבין. זה יכול להיפטר. אפשר לפתור את הדבר הזה. אבל לא להשאיר את הילדים הקטנים האלה, שאתם הרופאים, אתם האלוהים שלהם, אתם התקווה שלהם. המילה טובה מכם נותנת להם כוח לעוד חודש, עוד חודשיים. אז אתם הולכים הביתה כי אתם עקרונות יש לכם, אז מוטב שמי שצריך לטפל בזה, יטפל בזה בהקדם האפשרי, כי כואב לראות את הילדים החמודים האלה, ואם אחד מהם ימות בסרטן, כי איזה רופא עשה שביתה ולא טיפל בו, אז על המצפון שלכם. דבר שני, עוד משהו בעיתון, צעיר בן 20, חופש גדול, יצא לחגוג במסיבת טבע, ומת מסיבה לא טבעית. תקירה, מתקירה, תגרה המונית, יפים שלי, צעירים שלי. כל החיים לפניכם, כפר עליכם. שוב, אני לא בא לחנך, אבל עכשיו חופש גדול, יש הרבה קטעים שעמם פה, שם, אז זה זרק מילה, הוא זרק מילה, זה התחיל עם החברה של זאת. עזבו את השטויות, זה לא שווה את זה. יהיה, בחור בן ה-20 יצא לבלות אתמול, לקח כסף מאבא שלו, הלך לבלות להכיר בחורה, חוזר הביתה בארון גבורה. אני לא מבין מה זה הדבר הזה. דבר אחרון, משהו בקשר לתמונה של אולמרט, אני אגיד לכם את האמת, ששלחו לי את התמונה בהתחלה בכלל לא זיהיתי זה אולמרט. שוב, קטונתי מלהבין מנגד מי. אני מסתכל על התמונה הזו, ראש ממשלה שלנו, שהיה מעל, לא מעל, יש לו גם נקודות זכות, ואני חושב שלדעתי אפשר לשחרר אותו, וגם על הדרך את אלאור עזריה. אוהב אתכם אחד אחד בזוגות, שבוע טוב חברים, זה היה היום שהיה.